אני אדבר כאן על זן, אני אדבר על בודהיזם, אבל זה יותר כהדגמה אחת מיני רבות אפשריות לאיך דרך רוחנית יכולה להיות מענה משני כיוונים. כיוון אחד זה איך אדם מגיע לתוך חוויה טראומטית, חוויה אקוטית, וגם איך זה נראה ביציאה ממנה. בתהליכים שמהקלה ועד ריפוי ועד צמיחה פוסט-טראומטית. אה, אז אני רוצה להתחיל מלומר שלעיתים קרובות כשאנחנו מגיעים לאיזה אירוע אקוטי, יש מיקוד רב בניסיון לתת איזשהו סוג של עזרה ראשונה, להפחית את הסבל הרב שאדם חווה. וההתמקדות היא הרבה פעמים מאוד ספציפית בגלל זה. והדברים שאני אדבר עליהם כאן הם דברים הרבה יותר רחבים מאשר המיקוד הספציפי. כל אדם שחווה פוסט-טראומה הוא אחר מכל אדם אחר שחווה פוסט-טראומה. מאוד קשה לדבר בשטנצים כשמדברים על נפש האדם בכלל וכשמדברים על פוסט-טראומה בפרט. אז אני לא הולך להציע פה שטנצים בשום פנים ואופן. מה שכן אני חושב שאפשר להציע הוא מרקם של ריבוי דברים שביחד יכולים לשמש גם תשתית טובה לחיי אדם כהכנה לזה שבחיינו אנחנו נפגוש טראומות וטראומות רבות כולנו, וגם לראות איך אדם שנעדר את הרקע שעליו אני אדבר יכול לצאת נשכר מאימוץ רקע כזה אחרי חוויה טראומטית. אז אני רוצה להניח רגע ברקע הדברים שלנו כמה דברים שאמרו חוקרים דווקא מודרניים. אני אתחיל מהמודרניים ואני אחזור עוד רגע ממש לחשיבה הבודהיסטית ולזן בודהיסטית. אבל טדסקי וקלהון מדברים על צמיחה מתוך פוסט-טראומה. ומציינים כמה גורמים, אני מצטט עכשיו מהם. הם אומרים שבמצב של צמיחה פוסט-טראומטית, מתוך המצב הטראומטי, תצמח הערכה רבה יותר לחיים, הבנה עמוקה של ערך החיים וניצול טוב יותר של כל יום, יחסים בין אישיים טובים יותר, עם קרבה רבה יותר לאחרים, עם חמלה גדולה יותר ועם הבנה בצורך בתמיכה. זיהוי של כוחות פנימיים, תחושה מוגברת של חוסן ויכולת להתמודד עם קשיים, אני יותר חזק ממה שחשבתי, אפשרויות חדשות, סלילת דרך חדשה לחיים, פיתוח תחומי עניין ומטרות חדשות, שינוי רוחני קיומי, הבנה עמוקה יותר של שאלות רוחניות ביחס למשמעות החיים, עיבוד הטראומה, צמיחה פוסט-טראומטית לא תעלים סבל, אלא תאפשר לבנות תמונה מורכבת יותר של הקיום. ואני קורא את הרשימה הזאת אצל החוקרים המודרניים, ואני מסתכל ואני אומר, כן, סיכום יפה מאוד של הרבה מאוד היבטים שאני מכיר מדרך שמונת הנתיבים הבודהיסטית, שאני מכיר מהמודל הבודהיסטי של בודה, דהרמה וסנגה. אז רק כדי שזה לא יישאר מושגים ריקים ולא מובנים, המודל של בודה, דהרמה וסנגה, בודה הכוונה למורה או מטפל או דמות תומכת, חונכת. דהרמה זה מילולית תורה או אמת או דרך, מערכת הערכים הסדורה שיש לבן אדם, מה ארון הספרים של בן אדם, על מה הוא נסמך, מה החוכמה שאיתה הוא מגיע. וסנגה, סנגה זה קהילה. מה קבוצת התמיכה? מיכל דיברה על זה עכשיו מאוד יפה. מה קבוצת התמיכה של האדם שמבקש לטפח בחייו משהו? הוא יקיף את עצמו באנשים שמבקשים לטפח משהו דומה בחייהם. אז כשאני חושב על זה מפרספקטיבה בודהיסטית, על מה אנחנו שמים דגש בעולם הבודהיסטי, בעולם הזן בודהיסטי, המילה זן, המשמעות שלה היא מדיטציה. זן זה הלוך נפש לא דואלי. לא דואלי, הרבה פעמים אנשים מפרשים כאחדותי,
זה פן אחד של זה, אבל יותר משאנחנו מדברים על משהו אחדותי, אנחנו מדברים על ראיית מורכבות, זאת אומרת, לא דיכוטומית, תודעה לא דיכוטומית. בוא נחשוב רגע, מה זה תודעה דיכוטומית? זה תודעה שמחלקת את העולם לטוב ורע, טובים ורעים, יפה ומכוער, שלי ושאינו שלי, שייך לי ולא שייך לי, ובראייה הבודהיסטית זאת ראייה מאוד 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 דלה. היא לא ראייה מאוד דלה, היא הראייה הכי דלה שאני יכול, זה רמת המורכבות הנמוכה ביותר, אני מחלק את המציאות לשניים. ובעצם הבודהיסטים אומרים, ככל שאני מחלק את המציאות ליותר חלקים, מצליח לראות מורכבות רבה יותר, היכולת שלי להתנהל במציאות הופכת טובה יותר. ולכן מה שאנחנו מטפחים באימון הרוח הבודהיסטי הוא ראיית מורכבות הולכת ומעמיקה, הולכת ומתרחבת, הולכת ונעשית יותר ויותר מורכבת, ככל שמתאמנים יותר. ולכן האימון בזה הוא לב העניין. אנחנו הרבה פחות נשענים על עיון תיאורטי שהוא מנותק מאימון. עיון תיאורטי יחשב בעל ערך אך ורק אם הוא מחובר לפרקטיקה. כלומר, לדון בקיום בלי לחבר את זה אחר כך לאיך אני חי את הקיום, בלי לעשות אקסטרפולציה מעשית לדבר הזה, בין אם מעשי זה בתוך התודעה, ובין אם מעשי זה בגוף, ובין אם מעשי זה באורח החיים שאני מנהל. העיון התיאורטי יהיה לא רק חסר ערך, יהיה הרבה פעמים מזיק כשהוא מנותק. אז אם אני לרגע סוקר אילו דברים מצאתי שעוזרים ושהם מאוד מאפיינים דרכים רוחניות, דרכים דתיות, וביניהן גם הדרך הבודהיסטית, הדרך הזן בודהיסטית, אבל לא מצומצם רק לדרכים האלה. ואני מדבר גם כללית בעבודה עם טראומה במשך כל שנותיי, אבל גם ספציפית מה-7 באוקטובר ועד עכשיו. אני אציין רגע רשימה של דברים שרשמתי לעצמי כדי שלא אשכח אף גורם. השאלה כמה מיומן אדם מגיע בפרקטיקות מנטליות. האם, נגיד, מיכל דיברה מתוך ניסיונה שלה, הדברים שהיא דיברה עליהם היא מיומנת בהם מאוד. אלה דברים שכשהיא תפגוש טראומה עוזרים לה. מי שאין לו הכלים שיש למיכל, נפגש עכשיו עם פחות כלים לעבוד איתם. אז כדאי שלאדם יהיו כלים לעבוד איתם. במעבר שלנו מעולם דתי לעולם חילוני, הרבה פעמים שפכנו את התינוק ביחד עם מי האמבט. והרבה מאוד פרקטיקות שהיו לנו לעזר, ויתרנו עליהן במעבר לעולם החילוני, לא מדעת, לא כי החלטנו לוותר עליהן, כי לא שמנו לב שוויתרנו עליהן. היו לנו כל מיני ריטואלים, אנחנו שייכנו את זה לדתיות, דתיות שייכנו לכפייה דתית, אמרנו אנחנו בוחלים בכל זה, וזרקנו את זה מהחלון. לא שמנו לב שעל הדרך זרקנו כל מיני דברים שמאוד מאוד עוזרים לנו, פרקטיקות מדיטטיביות בשפה הבודהיסטית. תפילה, פרקטיקות שונות של ריכוז, כשחוזרים על פסוק מהתנ"ך שוב ושוב ושוב במסגרת קהילתית כלשהי, יש בזה ריכוז מאוד מאוד מיוחד מדיטטיבי שמתרחש. אם זרקנו את התפילה, אז זרקנו גם את זה מהחלון בלי לשים לב, כי אף פעם לא קראנו לזה אימון בריכוז, אבל התאמנו בריכוז. השאלה האם בן אדם יודע לעצור, או שבן אדם חייב להמשיך לרוץ, חייב להמשיך לרוץ, כי לימדו אותו שהוא חייב לרוץ, ואסור לעצור ולו לרגע. בלי לעצור, היכולת של בן אדם לרפא את עצמו פוחתת פלאים, או להיעזר באחרים. האם הוא מיומן בלנוח? האם אדם מיומן בביצוע עיבוד קוגניטיבי לחוויה של עצמו? האם בן אדם מיומן בשינוי הרגלים והתנהגויות בהתאם לצרכים המשתנים של החיים? זה אחד הדברים שבודהיזם שם עליו את הדגש העמוק ביותר. האם הוא נסמך על חוסן פנימי שנבנה בעמל רב מתוך אימון רוח ומתוך אימון גוף, או שמא אני נסמך כל הזמן על פיגומים חיצוניים, כמו נגיד כדור כלשהו. מישהו ייתן לי תרופה פסיכיאטרית, שזה דבר נהדר להיסמך עליו לפעמים בתוך מצב אקוטי. זה לא המצב בתרבות שלנו. בתרבות שלנו אנשים נסמכים באופן יומיומי על עזרים חיצוניים, בלי שבכלל ניסו לבנות עזרים פנימיים. אז המעקף הזה הוא מעקף שאם אתה שייך למסורת רוחנית כלשהי או למסורת דתית כלשהי,
הרבה פעמים, אני כולל בזה אגב גם מסורות פילוסופיות מודרניות שרואות את הערך במה שעליו אני מדבר עכשיו. זה לא חייב להיות דתי במובן הסטריקטי של המילה, אבל אם יש דרך, כן, הרבה פעמים הדברים האלה יהיו כלולים בתוך דרך. האם הוא מגיע מתוך דרך? אז בעצם אם אני אוגד את כל הדברים האלה ביחד, אז בדרך כלל דרכים רוחניות כרוכות בעבותות גם עם חיים קהילתיים. כלומר, יש גם הסדרה של המערכת החברתית, ויש קהילה תומכת, קהילה שעולם הערכים שלה, עולם המושגים שלה דומה לשלי. האם הנפגע קיים אורח חיים בריא, נפשית, גופנית, ישפיע בצורה עמוקה ביותר על היכולת להתמודד עם טראומה? מה התזונה של הבן אדם? תזונה בבודהיזם, תזונה מאוד מוקפדת. מה הפעילות הגופנית שעושה האדם? מה עם שמירה על ניקיון הגוף וניקיון הבית וסביבת החיים? אתם קוראים טקסטים של מורי זן, נגיד יש למורה הזן דוגן טקסט נפלא על איך לעשות מקלחת. מה אתה אומר לעצמך בזמן שאתה מנקה את האצבעות? מה אתה אומר לעצמך כשאתה מנקה את הרגליים? מה אתה אומר כשאתה מנקה את הטורסו? מה אתה אומר כשאתה מנקה את הראש? וכן הלאה וכן הלאה. היכולת לקיים אורח חיים לא עמוס, היכולת לקיים עיבוד פנימי למורכבויות יומיומיות, כל הדברים האלה הם דברים שמאוד חיוניים להתמודדות בריאה עם טראומה כזאת שיכולה להוליד אחר כך צמיחה, ואולי הצמיחה הגדולה ביותר שעליה אנחנו מדברים בבודהיזם היא חמלה. היא המקום שבו אנחנו מתאמנים בעשייה שהיא לא למען עצמנו, וזה משהו שהרבה פעמים הולך ממש במנוגד לשכל הישר שנדמה לנו שהוא השכל הישר כשאנחנו בטראומה. הרבה פעמים אחרי טראומה אנחנו נהיים מאוד אגוצנטריים, בלי לשים לב. והדבר האחרון שיעלה על דעתנו הוא לעזור לאחרים. נמצא גם במחקרים וגם ב-2500 שנותיו של העולם הבודהיסטי, שעזרה לאחרים היא אחד הדברים הכי מרפאים שיכולים להיות בתוך מצבים של טראומה. תודה לכם. תודה, תודה יובל. אכן נתינה ועזרה לאחר זה הריפוי הכי טוב לעצמך. אין שום ספק. ומה שמצא חן בעיניי כבר לפני 40 שנה בבודהיזם, שזה מקשר אותך לפיזיקה קוונטית. זה קוונטיות.